קוראים לכלי הזה, רגע, סליחה, כפי שאמרתי זה EFT, אבל לפני שאני אתחיל עם ההסבר על ה-EFT, אני מבקשת מכם רגע לשבת בנוח על הכיסא, כפות רגליים על הרצפה, לעצום עיניים. חשוב מאוד כפות רגליים על הרצפה, אנחנו רוצים להיות מחוברים לאדמה, להתקרקע בכל מצב. זה עוזר במצבים של מתח, של חרדה. אחרי שעצמתם עיניים, קחו אוויר ותוציאו ותעשו סריקה של הגוף שלכם. תתחילו מהראש. איזה מחשבות יש לי עכשיו בראש? על מה אני חושב? מה מציק לי? ונרד במורד הגוף, נראה מה מצב הכתפיים, בית החזה, הבטן, האגן, נרד לאורך כפות הרגליים, לאורך הרגליים וכפות הרגליים, ונראה מה שלומי עכשיו. האם יש משהו שכואב לי פיזית? אני מרגישה מתח? האם יש איזו מחשבה שמטרידה אותי? האם יש פחד, דאגה, כעס או כל דבר אחר? אם זיהיתם משהו, איזה רגש חזק, שימו לב איפה בגוף זה יושב לכם. וברגע שמצאתם, תפקחו עיניים ותדרגו את רמת הכאב, המתח, המחשבה שמדאיגה, הרגש, תדרגו מ-0 עד 10. למה אנחנו מדרגים? כדי שנדע, ברגע שאנחנו מתחילים לטפל, נדע אם זה ישתנה. אם עכשיו זה 9 וזה ירד ל7 אחרי דקה שאנחנו עושים משהו, אז זה ישתפר. אבל אם אנחנו לא מדרגים, אז נגיד, זה עדיין מציק. אז מאוד חשוב לדרג. עכשיו, לפני שאני ממשיכה, אני רוצה לדעת שאתם איתי. עשו לי סימן שאתם איתי, שהבנתם, יופי, מעולה. עכשיו, הטכניקה של ה-EFT, זאת ממש טכניקה. זו טכניקה שהיא משלבת תפיחות עדינות על קצוות של מרידיאנים בגוף, ודיבור על הבעיה. אני מניחה שרובכם מכירים את הדיקור הסיני, יודעים שזה עוזר, או לחלק אולי פחות עוזר, אבל מכירים את הדיקור הסיני. אז אנחנו לא משתמשים במחטים, המחטים שלנו הם קצות האצבעות שלי, קצות האצבעות שבעזרתן אני עוברת על נקודות של דיקור. עכשיו אנחנו נתרגל ביחד, אבל אל תנסו לזכור, כי אתם תקבלו למייל או לוואטסאפ את הנקודות ואת המשפטים, משפטי הפתיחה וההנחיה. אז עכשיו רק תהיו איתי. ואנחנו בעזרת התפיחות, מה שאנחנו עושים, אנחנו מניעים את האנרגיה בגוף, ואנחנו פותחים חסימות, ואנחנו מדברים. כשאנחנו הולכים לפסיכולוג, אנחנו אומרים לו מה מציק לנו. אז עכשיו הטיפול הזה הוא משלב גם דיקור ללא מחטים, וגם כאילו הלכתם לפסיכולוג. כי כשכואב לי משהו, זה לא נשאר רק בגדר הפיזי, אלא יש לזה גם אפקטים אחרים, רגשיים. במהלך הטיפול אני הרבה פעמים מחפשת את הסיבה, למה זה התחיל. ועכשיו אנחנו ממש לא צריכים לחטט כדי לחפש סיבות, כי הייתה לנו סיבה כל כך נוראית שכולנו חווים דברים קשים. אני אספר לך, אשתף באופן אישי, אני, כשפרצה המלחמה בשבת, מה שאני הרגשתי בתוכי זה בעיקר כעס וזעם. היה לי את מי להאשים. אז אני כעסתי כל כך שהגוף שלי הגיב לכעס הזה. אז אנחנו רוצים ללמוד לשחרר גם את הרגשות הקשים לפני שהם יושבים בגוף ומייצרים
את התחלואים השונים. אז עכשיו ההתחלה של הטיפול, בהתחלת הטיפול אנחנו משתמשים במשפט שהוא מעין מנטרה. המשפט שלנו אומר שלמרות מגרעותיי, בעיותיי ושגיאותיי, אני אוהבת, מקבלת וסולחת לעצמי באופן מוחלט ושלם. אתם תקבלו את זה כתוב. והמשפט הזה הוא משפט מאוד חכם, כי הוא לא מדחיק את זה שיש לי בעיות ויש לי כישלונות ויש לי כל מיני מגרעות. הוא אומר ולמרות הכל אני אוהבת ומקבלת את עצמי באופן מוחלט ושלם. בעצם מה שהמשפט המדהים הזה עושה הוא משחרר את המבקר הפנימי שלנו שהוא פעיל 24 שעות. למה אמרתי, למה לא אמרתי, למה עשיתי, למה לא עשיתי, אם הייתי עושה ככה, אם הייתי עושה ככה. אז אנחנו רוצים לשחרר אותו. עכשיו אנחנו נתחיל ביחד, ואני מאוד אשמח שאתם תגידו את המשפטים בקול רם. בבית כשאתם מתרגלים אתם לא צריכים להגיד בקול רם, אבל כשאנחנו בקבוצה יש לזה משמעות מאוד רבה. אז אנחנו נתחיל ממשפט המפתח, להניח את האצבעות, קצות האצבעות מתחת לעצמות הבריח. אתם רואים את שלי, את העצמות הבריח שלי? תעשו סימן. אוקיי. אז אני מתחילה מהאמצע ועושה מעין כאילו עיסוי, סיבובים קלים, והולכת לפינות ביחד. למרות מגרעותיי, בעיותיי ושגיאותיי, אני אוהבת, מקבלת וסולחת לעצמי באופן מוחלט ושלם. שוב נחזור לאמצע, אנחנו חוזרים על זה 3 פעמים. למרות מגרעותיי, בעיותיי ושגיאותיי, אני אוהבת, מקבלת וסולחת לעצמי באופן מוחלט ושלם. פעם שלישית, למרות מגרעותיי, בעיותיי ושגיאותיי, אני אוהבת, מקבלת וסולחת לעצמי באופן מוחלט ושלם. נוריד את הידיים וניקח שוב נשימה עמוקה ונוציא, ורק לרגע נשהה עם הגוף, נרגיש אותו, ואז אנחנו נתחיל. אני מתחילה עם משהו שאני מאמינה שהוא כללי, ואחר כך אני אסביר איך אני עושה לעצמי משהו שהוא נוגע רק אליי. על קו, זה קו הקראטה, הקו הזה שיורד מהזרת לאורך כף היד, אתם רואים את זה? לעשות תפיחות כאלה עם כל כף היד השנייה, ואני אומרת למרות שאני עכשיו במתח גדול, אני אוהבת ומקבלת את עצמי כמו שאני. למרות שעכשיו אני במתח גדול, אני אוהבת ומקבלת את עצמי כמו שאני. 3 פעמים אנחנו חוזרים על זה. למרות שעכשיו אני במתח גדול ואני לא יודעת מה יהיה, אני אוהבת ומקבלת את עצמי כמו שאני. אמרנו 3 פעמים, מורידים ידיים ושוב ניקח אוויר וננשוף, ואנחנו מתחילים. הנקודה הראשונה היא מעל הגבות. אתם יכולים לעשות את זה עם כל האצבעות, עם 2 אצבעות. אני במתח, אני אומרת. בפינות של העיניים, אני במתח. מתחת לעיניים, על העצם, אני במתח. מתחת לאף, אני במתח גדול. מתחת לשפה, המצב הזה כל כך קשה לי. ועל בית החזה עם כל כף היד, אני כל כך דואגת. מרימים את היד, בית השכי, אני לא יודעת מה יהיה. אני במתח. ועל הקודקוד אני עושה עם כל כף היד, ולמרות הכל,
אני אוהבת ומקבל את עצמי כמו שאני. זה היה סבב אחד. עכשיו אני חוזרת עוד פעם. המתח הזה בפינות של העיניים, המתח הזה מתחת לעיניים, המתח הזה מתחת לאף, אני כל כך דואגת, מתחת לשפה, אני לא יודעת מה יהיה. כל כף היד, אני מפחדת. המצב הזה באמת מפחיד. בבית השחי, המתח הזה מכניס אותי לחרדה. ועל הקודקוד, ולמרות הכל, אני אוהבת ומקבלת את עצמי כמו שאני. ושוב מעל הגבות, אני לא יודעת איך אני אצא מזה. בפינות של העיניים, הדאגה, מתחת לעיניים, הפחד, מתחת ואפילו הכעס. כל כך קשה לי. הגוף שלי בוכה. ובית השחי, גם אני בוכה. ועל הקודקוד, ולמרות הכל, אני אוהבת ומקבלת את עצמי כמו שאני. ושוב אנחנו ניקח אוויר, וננשוף, ורק רגע לשים לב מה קורה בגוף. אנחנו עשינו 3 סבבים קצרים, שבעצם מה שאמרנו, מה שמציק לנו. אז כל אחד, הרמות של הדברים שהעליתי הם ברמות שונות, אבל בגדול אנחנו רובנו מרגישים את הדברים האלה. ועכשיו אני רוצה איכשהו גם להכניס לגוף ולעצמי סוג של אופטימיות. אז אני ממשיכה מעל הגבות, אני פתוחה לאפשרות שיהיה לי כוח להתמודד עם מה שקורה. בפינות של העיניים אני פתוחה לאפשרות שלמרות כל מה שקורה בחוץ, אני אצליח להישאר באיזון. מתחת לאף, אני פתוחה לאפשרות שאני יכולה להגן על עצמי. פינות של העיניים, שאני יכולה להגן על המשפחה שלי, על האהובים שלי. ובטח הזה עם כל כף היד, אני פתוחה לאפשרות שהגוף שלי יכול לעמוד בזה. בבית השחי, אני בוחרת לסמוך על הגוף שלי ועל עצמי. ועל הקודקוד, ולמרות הכל, אני אוהבת ומקבלת את עצמי כמו שאני. עכשיו שוב ניקח אוויר, ונוציא, ורק שימו לב מה קורה עכשיו בגוף. האם יש שינוי ממה שהתחלנו? ואם יש מישהו שרוצה לשתף, רות, אנחנו יכולים לפתוח את המיוט? מי שרוצה כל לשתף? כל אחד יכול לפתוח את המיוט. אוקיי. אם יש כל מישהו... אחד, מי שמעוניין לדבר שיפתח את המיקרופון. אני רוצה לשמוע אם יש שינוי מבחינת התחושה הרגשית, הפיזית. לי יש תחושה שהכל מרוכז עכשיו באיזה מין מגע. יש פה איזו תחושה של המגע של הגוף, ושם אני נמצאת כרגע. בראש או בכל הגוף? בעיקר בראש, אבל בכל הגוף. אוקיי. אני נמצאת שם כרגע. תודה. יופי. עוד מישהו רוצה לשתף? רציתי לשאול למה רק בצד אחד אנחנו עושים. אני עשיתי בשני הצדדים, אבל אם כן, אני עושה אבל בעיה... פה, כן. אני עושה
לי נוח ככה, אבל אם את רוצה, את יכולה גם בשתי הידיים. אוקיי, אנחנו יכולים לעשות רק בצד אחד, אין עם זה אוקיי. בעיה. אין עם זה בעיה. אוקיי, לא, תודה. לא. גם אם אנחנו פוסחים על נקודה אחת, גם כן אין עם זה בעיה. איך הרגשת עם זה? יש לי הרבה מתח, כי אני עברתי, המשפחה שלי עברה המון דברים, אבל לי זה עוזר. אוקיי, לי יופי, זה עוזר. יופי. עוד מישהו? זה חשוב שתשתפו, זה עוזר לכולם. אולי נעשה את השארינג בסוף. לא, רגע, כדי לדעת איך כן, להמשיך. כן, כן. לי זה מוקדם מדי לדעת אם זה עוזר או לא. את לא מרגיש... רגע, נראה, מי אומרת את זה? אני זה... אני אורנה. אורנה, אוקיי, לא רע. אוקיי, אבל כמה כשהתחלנו ודירגת מ-0 עד 10, לכמה דירגת? אני דירגתי ל7. ועכשיו, אם את מדרגת? אני עוד לא יודעת להגיד, אני עוד לא יכולה להרגיש שיש שיפור, זה מוקדם לי מדי. אוקיי, בסדר. עשינו מה עשינו? 5 דקות, זה בסדר. זה מעט לי מדי בשביל לדעת אם משהו קרה פה. 100%, וזה בסדר גמור. את רוצה לשתף מה הרגשת בהתחלה, זאת אומרת? על מה את רוצה לעבוד? על הרבה דברים. אבל אבל בעיקר על המועקה בלב. אוקיי, יופי. יש לנו המון דברים שמציקים לנו בדרך כלל, אבל כשאנחנו מתחילים עם הטיפול של ה-EFT, אנחנו בוחרים דבר אחד שהוא הכי דומיננטי באותו רגע. ואיתו אנחנו עובדים, ואחר כך זה טיפול אנרגטי בעצם, והאנרגיה הולכת למה שדחוף. אז את מרגישה מועקה בלב, ואנחנו יכולים, אני עוד לא רואה אותך, את עם המצלמה פתוחה? כן, כן. תרימי יד שאני אראה אותך. יופי. טוב, אז זה בסדר שאנחנו כאילו ניקח את הנושא שאת העלית? אורנה? אני לא יודעת, אולי לאחרים יש עוד נושאים, זה מה שאני אבל הרגשתי. אנחנו נתחיל ממשהו, זה בסדר? מועקה בלב, אני מניחה שזה לא משהו שרק את מרגישה. אז אנחנו... בסדר. בסדר? אוקיי. בסדר. אז אנחנו עכשיו כאילו הולכים עם אורנה, אבל בעצם האנרגיה מטפלת אצל כל אחד המקום שדחוף לו. בואו נעצום לשנייה עיניים. נעצום לשנייה עיניים, שוב נרגיש את כפות הרגליים על הרצפה, ונקשיב ללב שלנו. נראה אם אנחנו מרגישים משהו בלב, אם גם אנחנו מרגישים את המועקה. ואם יש משהו אחר, זה גם בסדר. ושוב נדרג מ-0 עד 10, כמה זה מציק לי עכשיו? וברגע שמצאנו, אז אנחנו נפקח עיניים ונתחיל. המשפט שאמרנו בהתחלה, שהוא למרות מגרעותיי, בעיותיי ושגיאותיי, אנחנו לא צריכים לחזור עליו עכשיו, כי אמרנו אותו בתחילת הטיפולים. עכשיו אנחנו נתחיל עם המועקה. על קו הקראטה, אמרתי לכם, מעזרת למטה, לא משנה איזה יד, אני ימנית, אז עם יד ימין על יד שמאל, מי שרוצה על היד השנייה זה בסדר. למרות שאני מרגישה עכשיו מועקה בלב, אם המיקרופונים שלכם פתוחים, אז אני אשמח לשמוע אתכם. אפשר לפתוח את המיקרופונים. למרות שאני מרגישה עכשיו מועקה בלב, למרות שאני מרגישה מועקה בלב, אני אוהבת ומקבלת את עצמי כמו שאני. אני אוהבת ומקבלת את עצמי כמו שאני. למרות שאני מרגישה עכשיו מועקה בלב, למרות שאני מרגישה עכשיו מועקה בלב, אני אוהבת ומקבלת את עצמי כמו שאני. אני אוהבת ומקבלת
עצמי כמו שאני. למרות שאני מרגישה עכשיו מועקה גדולה למרות אני מרגישה עכשיו מועקה גדולה בלב. אני אוהבת ומקבלת את עצמי כמו שאני. אני אוהבת ומקבלת את עצמי כמו שאני. נוריד ידיים, ניקח שוב אוויר ונוציא ושוב מעל הגבות. המועקה. זה לא טוב כשכולם אומרים יחד. למה? זה מהדהד מאוד. יש הדים מכל מיני צדדים. זה מפריע לה, רות? זה מפריע לכם? כי אני... לי זה מפריע. אוקיי, אז אפשר לסגור, אין בעיה. אז תעשו מה שנוח לכם ונמשיך. מעל הגבות, המועקה הזאת בלב. בפינות של העיניים, המועקה הזאת בלב. מתחת לעיניים, המועקה הזאת בלב. מתחת לאף, כל כך כבד לי. מתחת לשפה, כל כך כבד לי. וכל כף היד, אני כל כך דואגת. ואת השכי, אני ממש מפחדת. ועל הקודקוד, ולמרות הכל. אני אוהבת ומקבלת את עצמי כמו שאני. מעל הגבות, אני כל הזמן במתח. בפינות של העיניים, אני מפחדת ממה יהיה. מתחת לעיניים. הפחד הזה, אני ממש מרגישה אותו בכל תא ותא בגוף שלי. מתחת לאף, אני כל כך דואגת. יש לי הרבה למי לדאוג. זה יושב לי בלב. אני בקושי נושמת. כל כך קשה לי. על הקודקוד, ולמרות הכל, אני אוהבת ומקבלת את עצמי כמו שאני. מעל הגבות. אני רוצה להרגיע את עצמי. בפינות של העיניים. חשוב לי להירגע. אני רוצה לעזור למשפחה שלי. מתחת לעיניים. כשאני במתח הזה, זה מקרין גם עליהם. מתחת לאף. אני כל כך רוצה לחזור לעצמי. מתחת לשפה. המצב הזה, כל כף היד, המצב הזה גורם לי להיות פסימית. אני רוצה לחזור לסמוך על עצמי. על הקודקוד, ולמרות הכל, אני אוהבת ומקבלת את עצמי כמו שאני. מעל הגבות שוב, אני בוחרת לסמוך על עצמי. בפינות של העיניים. אני בוחרת להאמין שאני מוגנת. תחת לעיניים. עם כל מה שקורה, אני מוגנת. אני בוחרת להאמין שגם המשפחה שלי תהיה מוגנת. אני בוחרת לשחרר את המתח ואת הפחד, כדי שאני אוכל לתפקד. בינתיים, כל כף היד על בית החזה, בינתיים קשה לי. כי המציאות הזאת שנחתה עלינו, היא בלתי אפשרית. כל כף היד על בית השכי, אבל אני מזכירה לעצמי שזה מה שזה עכשיו. ועל הקודקוד, ולמרות הכל, אני אוהבת ומקבלת את עצמי כמו שאני.
ועוד סבב אחד מעל הגבות, ואם אני מסתכלת החוצה, אני רואה שהשמש ממשיכה לזרוח בפינות של העיניים, ואני יכולה לשמוע את הציפורים מצייצות מתחת לעיניים. אז אולי יש תקווה. מתחת לאף, אני בוחרת להאמין בתקווה. מתחת לשפה, כשאני רואה את כל האנשים הטובים, רואה מה הם עושים, אני יכולה לחזור לנשום. כל כף היד על בית החזה, אני יכולה לחזור להאמין בחיים ובתקווה. בית השחי, כל כך הרבה אנשים טובים. כמעט שכחתי שהם ישנם. ועל הקודקוד, ולמרות הכל, אני אוהבת ומקבלת את עצמי כמו שאני. ניקח אוויר, ונוציא. ושימו לב מה קורה עכשיו בגוף. אורנה, שימי לב מה קורה במועקה. ואני אשמח לשמוע. מישהו רוצה לשתף? אני כן. בתחילת התהליך הערכתי את המועקה שיש לי בעיקר באזור הבטן, זה האזור הרגיש אצלי, ב7. אחרי הסבב הראשון הרגשתי שזה אפילו התעצם ועלה ל9. עכשיו אני מרגישה שזה מתחיל לרדת. יופי, מעולה. ל6. כן. יופי, יופי. אז אנחנו רוצים לשים לב למגמה. וגם כשזה עולה זה אומר שזה נוגע, כי זה מעורר דברים. וברגע שממשיכים ואת תמשיכי, אז את תראי שזה ירד. והשאיפה כמובן שזה ייעלם. אבל בסופו של דבר זה נעלם. זאת אומרת, צריך להתמיד בזה. עכשיו, טוב ששיתפת, אנחנו נעשה, ואחר כך אני אתרגל מה עושים כשאנחנו מרגישים את השינוי לטובה. כי אנחנו רוצים לחזק אותו ולהגביר אותו. עוד מישהו רוצה לשתף? אני יכולה לשתף כי העליתי את הנושא הזה. כן. תודה שנתת לי להעלות אותו. כן, בשמחה. עדיין אני מרגישה אותו דבר, אבל לא בדיוק, כי יש משהו בתרגול הזה שאת עושה לנו, זה משהו חדש מאוד בשבילי, אני מעולם לא התנסיתי בו, הוא משהו אחר, הוא נותן לי תקווה. יופי. אני מאמינה בכל מיני תרגולים, אבל בתרגול הזה אני מרגישה תקווה, ואני מאמינה שאם אני אתרגל אותו, וזה מה שאני מתכוונת לעשות, אז אני ארגיש את ההבדל. זה מה שאני מאמינה. מעולה, וגם היום כבר בסוף התרגול את תרגישי אחרת. ורות, אם אנשים ירצו, אני מוכנה לעשות אפילו השבוע עוד מפגש של האנשים האלה, כדי להגביר את ההשפעה של ה-EFT, כדי שאנשים יראו באמת את השינוי. אני באופן אישי נחשפתי ל-EFT כשהייתי מיואשת, הייתה לי איזה בעיה, וניסיתי כל מה שאתם מכירים, שום דבר לא עזר. ופגשתי את ה-EFT והייתי מאוד סקפטית, אמרתי מה, זה נראה כל כך הזוי, למה שזה יעזור לי? שום דבר לא עזר, למה שזה יעזור? ואני עשיתי לעצמי, אמרתי אני מנסה כדי שזה יצליח, לא מנסה פעמיים ואומרת זה לא יצליח. עשיתי במשך שבועיים, ופתאום אמרתי וואו, הכאב שלי פשוט נעלם, אני לא האמנתי. ואז התחלתי להתפתח עם ה-EFT, והייתי מורה לשיטת אלכסנדר, אז התחלתי לשלב את זה, והיום זה עיקר העיסוק שלי, ה-EFT, ובאמת אנשים אפילו שפגשו סרטן, הסרטן נעלם, כל מיני דברים שזה נראה כמו קסם, אבל אין פה שום קסם, אנחנו פשוט מנקים ומשחררים
ומוצאים את הסיבה. לכל דבר יש סיבה רגשית, נושא רגשי שהוא לא פתור, וברגע שאנחנו עולים על זה ומטפלים בזה, זה פשוט מדהים, השינוי הוא מדהים וכל כך פשוט, כי את יכולה לעשות לעצמך, את לא צריכה לקחת כימיקלים, את לא צריכה לעבור ניתוח, מה עוד צריך? אבל מה שבעצם כן צריך זה לקחת אחריות, ואני אחראית על הטיפול בעצמי, אני לוקחת אחריות לטפל בעצמי. זה לא אומר שלא נעזרים במטפל, אבל בין לבין, כשבאים אליי לטיפול, כבר במפגש הראשון, אני מלמדת את האנשים איך הם מטפלים בעצמם, והרבה פעמים אנשים אומרים לי, אבל מה אני אגיד? אני לא יודע מה להגיד. אז אני אומרת, אתה יודע מה אתה מרגיש? זה מה שתגיד, לא צריך להגיד שום דבר מעבר למה שאני מרגישה. אז יש את משפט המפתח, כמו שאמרתי, שהוא בעצם מעין מנטרה כזאת, שאני אומרת, אני משדרת לעצמי שאני לא מתעלמת בכלום, אבל למרות כל המגרעות והבעיות וכל מה שקורה, אני בוחרת לאהוב ולקבל את עצמי כמו שאני. ושאלו את עצמכם כמה אנשים מקבלים את עצמם כמו שהם. תמיד אנחנו מבקרים את עצמנו, והכלי הזה בעצם מלמד אותנו לאהוב ולקבל את עצמי כמו שאני. כשאני נחשפתי ל-EFT פשוט התחלתי לשנן את המשפט הזה כשהייתי הולכת בהליכה ספורטיבית, רוכבת על אופן, כל הזמן. זה היה משפט שכל הזמן הדהד אצלי, ואני הרגשתי פיזית איך זה משנה את היציבה שלי, את התחושה שלי. אז זה בעיניי הכלי ששווה לאמץ. עוד מישהו רוצה לשתף? את צריכה להשתמש בכלי הזה, לא דווקא בתוך הליכה או רכיבה, כי את צריכה להשתמש בזה עם הנקודות שאת לימדת אותנו. קודם כל, לא, אני דיברתי על המשפט. אבל צריך לעשות אותו יחד עם הנקודות, לא? לא, רגע. קודם כל, המילה צריך, שחרר אותה. כדאי. לא, כן. אני דיברתי על המשפט. המשפט כשלעצמו הוא משפט שהוא מחולל שינוי בתוכנו. עכשיו, כשאני רוצה ממש לעשות לעצמי טיפול, אז אני יושבת ועושה טיפול. אבל אפשר גם בהליכה, את יכולה בהליכה לעשות את הנקודות ולהגיד לעצמך בלב, אבל עדיף לקחת כמה דקות, זה לוקח כמה דקות. אני כל בוקר יושבת בקליניקה שלי כמה דקות ועושה לעצמי טיפול. אם יש משהו, אני הייתי עושה לעצמי כל יום טיפול, ופתאום איזה בוקר אחד, שום דבר לא הציק לי. אמרתי, וואי, מה אני אעשה? למה אני צריכה לעשות EFT? לא מציק לי כלום. ואז הבנתי שאם אני רוצה שימשיך לא להציק לי, אני אגיד, למרות שעכשיו אני מרגישה נהדר ולא כואב לי כלום, אני אוהבת ומקבלת את עצמי כמו שאני. כי אנחנו מין יצורים כאלה שהרבה פעמים מחפשים מה לא בסדר. אבל לראות שאני יכולה לקבל את עצמי גם כשהכל בסדר, זה עוזר מאוד. אז אם את עושה לך, רוצה לעשות טיפול, אתם תקבלו את הדף עם הנקודות, וממש תשבו עם הנקודות, ושוב אני חוזרת, אם שכחתם נקודה לא קרה שום דבר. ואני אומרת לרות, אם זה אפשרי, אני אשמח מאוד לפגוש את הקבוצה ולעשות תרגול נוסף, ואם צריך יותר מזה, אני אעשה יותר מזה. כי אני ממש מרגישה שליחות בעניין הזה, כי זה כלי שהוא פשוט, ואפשר ליישם אותו בכל מקום. אני יכולה לשבת עם האנשים בקבוצה, ופתאום עולה בי משהו שמכניס אותי לאי שקט, אז אני עושה רק על קו הקראטה, אפילו מסתירה את היד, ואומרת לך, למרות שעכשיו אני נורא במתח, או בחרדה, או אני לא יודעת מה, בלב אני אומרת כמובן. ואז אפילו לא יכולתי לעשות ככה, כי אנשים יחשבו שאני משוגעת, אז אני עושה רק פה, כשהיד מונחת למטה, מוסתרת, ואף אחד לא יודע, ואני מרגיעה את עצמי.
אז המטרה היא באמת להיות במצב רגוע, כדי שנוכל להתמודד עם כל מה שהחיים מביאים לנו, אבל ראיתם מה החיים, איזה אתגרים החיים מביאים לנו. מי חלם על דבר כזה? אז רגע ניקח שוב נשימה ונוציא. ושוב, יש עוד מישהו, מישהי שרוצים לשתף? הייתי רוצה לדעת מה המשפט המבטיח את מתכוונת לי, שאני מקבלת את עצמי? המשפט הפותח פותח. הוא למרות מגרעותיי, בעיותיי ושגיאותיי, אני אוהבת, אני מקבלת וסולחת לעצמי באופן מוחלט ושלם. זה המשפט הפותח. אחר כך אני עושה על קו הקראטה מה שמציק לי. עכשיו אני, נגיד, כואב לי פה, עכשיו אני כועסת, עכשיו אני מיואשת, לא משנה מה. כל מה שקורה. אוקיי, אוקיי. אנחנו עושים ואומרים, ולמרות הכל, אני אוהבת ומקבלת את עצמי כמו שאני. ורגע, אני מסתכלת, איך קוראים לך? לי קוראים נילי. מילי? נילי, נון. נילי, אוקיי. כן. אז אם תרצי להתקשר אליי, אני אנחה אותך גם בטלפון. אוקיי. אנחנו ניתן את הטלפון, רות? כן, את יכולה... אני יכולה לתת עכשיו, את יכולה לרשום לך? כן, כן. אוקיי. או שאני ארשום את זה אולי כאן. אני יכולה גם להשתמש בטלפון שלך? בטח שכולם אז אני עכשיו כותבת בצ'אט. אוקיי. אוקיי, תודה. 0523 967 379. ושמך? רחל לוויתן, אני מקיבוץ עין המפרץ. ואני בטלפון גם יכולה לעזור, וגם בזום, ומי שרוצה לבוא אליי, אז בשמחה. איך השם של השיטה הזאת? EFT. EFT? TFT. EF. TFT. לא T, E. EFT. נכון. Emotional זה רגשי. כן. freedom טכניק. טכניקה לשחרור רגשי. ואני הוספתי שזה גם לשחרור פיזי. כי בעצם אנחנו מטפלים גם בדברים הפיזיים. ואני במסגרת הטיפול שלי ראיתי ניסים, נפיחות שנעלמת מול העיניים, כל מיני דברים שהם נראים הזויים, אבל אני לא מתווכחת עם הצלחות. ברגע שזה עוזר, זה עוזר. אז יש וחיבוק שטטר כותב, את נהדרת כמו שאת, תודה גדולה. יכול להיות שזה משפט שאפשר יהיה להשתמש בו. את נהדרת כמו שאת, נכון? נכון? תודה גדולה. יופי. יופי. מישהו רוצה לשאול שאלה, משהו? היי, את מכירה אותי. מי? אורנה מהצ'יקונג. היי, אורנה. את יכולה לשלוח לנו את הנקודות? כן, אני שלחתי. הנקודות תשלחנה לכל מי שנרשם למפגש הזה. כן. יופי, תודה. בשמחה ובאהבה. מישהו רוצה לשאול? אני אשמח לעשות לעוד מישהו, מי שרוצה שנטפל באיזה קושי שלו ברגע זה, עכשיו, ברגע הזה. יש מישהו? טוב, אז אנחנו נמשיך. נילי, אמרת שאת מאמינה שזה יכול לעזור לך, נכון? אם את תתרגלי, אני לא שומעת אותה. כן, כן, כן. אני אמרתי. אוקיי, אז אני לוקחת את המשפט הזה ואנחנו ממשיכים. בסדר? יש לנו עוד זמן. אם זה בסדר איתכם, אז אנחנו ממשיכים. אוקיי? אז ברגע שעולה איזו מחשבה, שהיא מחשבה אופטימית, היא מחשבה
שיש בה פוטנציאל של ריפוי, אז אנחנו תופסים את זה ומשתמשים בזה, מעל הגבות. אני מרגישה שהטיפול הזה יכול לעזור לי. בפינות של העיניים. אני ממש מרגישה את זה. למרות שעכשיו אני לא מרגישה הקלה משמעותית. מתחת לעיניים. אני מאמינה שאם אני אתרגל את זה, אני ממש אוכל לעזור לעצמי. בפינות של העיניים, אולי אפילו לרפא את עצמי. אני אף פעם לא שמעתי על השיטה הזאת. ולא תרגלתי אותה. כל כף היד, זה באמת נראה הזוי. אבל אולי זה יעזור לי. כל כף היד, אני מבינה שזה עזר להמון אנשים. אז אני בוחרת להאמין שגם לי זה יעזור. ועל הקודקוד, ולמרות הכל, אני אוהבת ומקבלת את עצמי כמו שאני. אני מנסה המון דברים כדי לעזור לעצמי. בפינות של העיניים, אבל כלי הזה נראה כל כך פשוט. ואולי זה מה שיעזור לי. בפינות של העיניים, אני בוחרת להאמין שככה אני לוקחת אחריות על הגוף שלי. בפינות, מתחת לאף, אני משדרת לגוף שלי שאני מטפלת בו. מתחת לשפה, אני משדרת לגוף שלי שאני לוקחת אחריות עליו. אני משדרת לגוף שלי שאני אוהבת אותו. כל כף היד שאכפת לי ממנו. על הקודקוד, ולמרות הכל, אני אוהבת ומקבלת את עצמי כמו שאני. ומעל הגבות, אני מבקשת סליחה מהגוף שלי. בפינות של העיניים, אני ממש מצטערת. אם היה משהו שאני עשיתי או לא עשיתי, וגרם לגוף שלי לחלות או להרגיש לא טוב. אני מתחת לעיניים, אני מבקשת סליחה מהגוף שלי. אני עכשיו מתחת לאף. עכשיו אני רוצה להגיד לגוף שלי שאני אוהבת אותו ומקבלת אותו כמו שהוא. מתחת לשפה. אני רוצה להגיד לגוף שלי תודה שהוא אפשר לי לשבת היום בתרגול הזה וללמוד משהו חדש. כל כף היד על בית החזה. תודה לך גוף יקר שלי. אני אוהבת אותך כמו שאתה, ואני מקבלת אותך כמו שאתה, בכל כף היד, ואני יודעת שאני אוכל לעזור לך ולעצמי. ולמרות הכל, אני אוהבת ומקבלת את עצמי כמו שאני. ושוב מעל הגבות, ואולי עכשיו בעצם כבר עזרתי לעצמי. בפינות של העיניים, אולי אני מרגישה כבר יותר טוב. מתחת לעיניים, אני בוחרת להאמין שאני יכולה לקחת אחריות על הבריאות שלי. מתחת לאף, אני כבר לוקחת אחריות על הבריאות שלי. מתחת לשפה, אני עושה את זה באהבה. כל כף היד, כי הגוף שלי זה בית המקדש שלי, ובו אני בוחרת לטפל. כל כף היד על בית השחי, ואותו אני בוחרת לטפח. למרות הכל, אני אוהבת ומקבלת את עצמי כמו שאני. ועכשיו מעל הגבות, עכשיו אני רוצה להגיד תודה לגוף שלי. בפינות של העיניים, תודה לכל תא ותא בגוף שלי. תודה לשרירים בגוף שלי, מתחת לאף, תודה למערכת השלד בגוף שלי.
מתחת לשפה, תודה למערכת העיכול, כל כף היד על בית החזה, תודה לכל תא ותא בגוף שלי, תודה למערכת הנשימה, על הקודקוד, תודה לכל תא ותא בגוף שלי, תודה למערכת השתן, תודה למערכת הנשית, הגברית, תודה לכל תא ותא בגוף שלי. גוף יקר שלי, תודה לך. מתחת לשפה, אני אוהבת אותך. ואני בוחרת לחבק אותך כמו שאתה. תודה לכל תא ותא בגוף שלי. ולמרות הכל, אני אוהבת ומקבלת את עצמי כמו שאני. נוריד ידיים, ניקח אוויר, ונוציא, ונשים לב רגע מה קורה בגוף, מה קורה במחשבות. ואני אשמח לשמוע. מישהו רוצה להגיד? מישהו רוצה לשתף? אתם צריכים לפתוח את המיקרופון. תודה רבה, היה נפלא. בבקשה. שמי משה, אני לא במחשב שלי. מה אתה אומר? שאני לא במחשב שלי, אז אני מאמין בזה ואני מקווה לטוב. יופי. אנחנו באלטמן קיבוץ עין המפרץ, החתן שלי הוא מהחטופים, האבא של הנכד שלי, נכדים שלי. וואו. הוא היה בכיתת כוננות. אז אני מחפש כל דרך שיעזור לי. כן. תראה אותו בתוך בועה של אור. ממש, תראה אותו בתוך בועה של אור, ותראה אותו חוזר, בריא ושלם. תודה. עוד מישהו? תודה רבה, נתת לי... משתתפת איתך. תודה. תראה את הכל בצורה טובה. אנחנו עברנו 4 רציחות, זה בסדר. גם לך שיהיה, מה אני אגיד בימים אלה? שלכולנו. כן. אני אמרתי תודה רבה, נתת לי המון תקווה, ואני גם אדבר איתך. תודה שנתת טלפון. בשמחה, בשמחה. ושוב, אני חוזרת, אני אשמח לפגוש עוד פעם את הקבוצה ולתרגל עוד פעם כדי שתרגישו שאתם יכולים להשתמש בכלי הזה. ומי שגר בצפון, אז אני בעין המפרץ, על יד עכו. איפה אתה גר? סליחה? באזור השרון. אוקיי. טוב, עוד מישהו? אני רוצה להגיד משהו. כן. הילה. כן, אני רואה. קודם כל אני הכרתי את EFT לפני כן, ואחד הדברים שעלה לי בהתחלה, באמת אם אתם שומעים את המבטא שלי בקטע של השפה, באיזה שפה אני עושה את זה, כי מה שהכרתי באנגלית, כן. האם זה אותו דבר, האם זה משנה